מגיל שנתיים כבר התחלתי לנגן איזה מנגינות, להמציא, לייתר. עליתי לארץ מקזחסטן, לפני שנתיים וחצי, ההורים שלי נשארו שם. עליתי לארץ כי אני אוהבת את ארץ ישראל. אני רציתי להמשיך ללמוד, ובחרתי בבית ספר הזה. בית הספר למוזיקה של אונו הוא מקום מחבר. הקריה האקדמית אונו מחברת בין מקומות שונים ואפילו לפעמים בלתי אפשריים של החברה. תומת הלימודים היא גבוהה. אני מקבלת פה את הידע המוזיקלית וגם את כל הכלים להפוך את זה למקצוע. המורים הם מקסימים. מתי כספי, עברי לידר. אנחנו מציינים את התלמיד בטכנולוגיה הרצינית ביותר ומביאים אותו לידי כך שירצה ליצור. לא היה לי סיכוי ללמוד אם לא הייתי מקבלת מלגה. אני רוצה לראות לצד המצוינות במחקר, לצד הרלוונטיות והיישומיות, שיהיה פה גם נשמה. זה ציונות. השינוי כבר התחיל.